ברוכים הבאים, welcome, אוגוסט פינגווין 2016. אני שמח מאוד לראות פה... זה לא קשור. אני שמח מאוד לראות פה הרבה פרצופים מוכרים, הרבה פרצופים פחות מוכרים. פעם ראשונה שאנחנו נמצאים בבאר שבע. באופן מסורתי, בכנס הזה, אומרים קצת משהו על מצב הקהילה והעמותה, State of the Union כזה. שנה שעברה, כשדיברתי על זה, אז היו כמה נושאים שעלו. דבר אחד שדיברתי עליו בשנה שעברה היה האימות של קוד פתוח מול תוכנה חופשית. השיטה של קוד פתוח כמתודולוגיה לפיתוח ולייצור תוכנה מול תוכנה חופשית כעמדה פוליטית של זכויות המשתמשים. כאשר הקוד פתוח, כמו שהרבה אנשים כבר אומרים, בעצם ניצח את הקוד הקנייני. כל העבודה היום בלי קוד פתוח אי אפשר באמת לחשוב עליה. אבל תוכנה חופשית בינתיים קצת נשארת מאחור. ואני חושב שהיה כדאי לשנות את זה, אבל זה המצב כרגע. עמותת המקור עצמה, בשנה שעברה הייתה במצב מאוד קשה, היום היא במצב הרבה יותר טוב. בשנה האחרונה יש לנו פעילות שוטפת, אנחנו עושים מפגשים כל כמה שבועות. הם יושבים וממש אנשים נפגשים ועובדים. באופן שהוא ממש יוצא דופן ביחס לשנים האחרונות, את הכנס הזה ארגנו מתנדבים שרובם לא מהוועד של העמותה. זאת אומרת, יש מתנדבים ופעילים בעמותה באופן שלא כל כך היה בשנים האחרונות. בכנס של שנה שעברה, אני לקחתי עליו את רוב הקרדיט, לא את כולו, אבל את רובו. ובכנס הזה זה ממש מתחלק בין קבוצה לא קטנה של אנשים, שכולם עזרו וכולם עבדו. בגדול, יש אמרה ידועה על ההבדל בין committed ו-involved, שבגרסה הקשרה שלה, אני מדבר על, חושבים על מנה של סלמון בשמנת. אז הפרה שנתנה את החלב לשמנת היא involved, הדג הוא קומית. אז שנה שעברה אנשים שעבדו בעמותה ממש הייתה הרגשה של קומיטד, עכשיו ההרגשה היא של involved וזה הרבה יותר בריא. לאן אנחנו הולכים מפה? אנחנו הולכים להמשיך פעילויות כמו שהיה לנו בשנה שעברה, את המפגשים, את הכנסים כמו הכנס הזה, כמו כנס פייקון שהיה במאי. אנחנו מתכוונים להמשיך ללכת עם זה קדימה, כמו כנס פוסטגרס שהתחיל עכשיו. אבל כדי שהעמותה באמת תלך צעד יותר גדול קדימה, אני חושב שאנחנו צריכים להציב אתגרים מעבר לזה. ואני חושב שהאתגר הכי גדול שאנחנו יכולים להציב זה להשתלב בתחום החינוך. זאת אומרת, בחלום הרטוב שלי, אז אנחנו נהיים כמו כל העמותות שנכנסות לבתי ספר ומעבירות שיעורים. אני מניח שזה לא באמת יקרה, לפחות לא מהר, לא הרבה, אבל נגיד אם תהיה בפסח או בקיץ הבא קייטנה של עמותת המקור שמלמדים בקוד פתוח, אני חושב שזה יהיה יפה מאוד. עוד דבר שצריך לחשוב עליו זה העתיד של הכנס הזה. היו כל מיני שאלות ותהיות לגבי האם הכנס הזה צריך להיראות כמו שהוא נראה בעבר, או אולי הוא צריך להשתנות. אנחנו מתכוונים בסוף הכנס הזה להיפגש כל מי שרוצה לחשוב על זה ולהשתתף בתכנון ובעיצוב בעצם של הכנס הבא, להתחיל לשבת לפגישה ראשונה של איזושהי מחשבה על הדבר הזה.
ובכל זאת, על הכנס הנוכחי, קודם כל, אני רוצה להזכיר דבר שהוא חדש בכנס הזה, הוא עורר קצת תרעומת, אבל גם כן, זה העתיד ולשם אנחנו הולכים. לכנס יש כללי התנהגות, הם נועדו להגן על כל מי שאולי מרגיש מוטרד או בסכנה. יש כל מי שמרגיש שהתנהגו אליו פה לא בסדר, שהתנהגו אליו בצורה מטרידה בפרט, אבל גם סתם דיברו אליו לא יפה, יכול לפנות לכל אחד מאנשי הצוות אם הוא רוצה לקבל איזשהו סיוע בעניין הזה, לכל אחד מאנשי הצוות. אם יש משהו דחוף במיוחד, אז באתר של הכנס יש את הטלפונים שלי ושל לילך, לילך תקומי בבקשה, כדי שמי שרוצה להתקשר לאיזה מין שהוא רוצה. ואני מקווה שלא נצטרך להשתמש בזה, אבל כל מי שיש בעיה שידע שאנחנו חושבים על זה ואנחנו מוכנים לטפל בזה. מה שעוד אני רוצה לדבר עליו זה החדרים שיש לנו כאן בכנס. יש עכשיו שלטים, כמו שלא היה, אבל זה האולם, והכיתות הבאות לאורך המסדרון זה כיתה 1 וכיתה 2. באולם ובכיתה 1 יהיו הרצאות, בכיתה 2 יהיה הקינג חופשי עד הפסקת הצהריים, ואחר כך יהיו שם lightning talks, זאת אומרת כל מי שרוצה לתת שיחת בזק של 5 דקות, לא צריך להיות מוכן מדי, לא צריך שקפים, לא כלום, פשוט לעמוד ולדבר כמה דקות, שירשם שם ופשוט נעבור עליהם ונעביר אותם. ודבר אחרון שאני רוצה להזכיר היום זה שיש לנו נותני חסות, והם מאוד עזרו לנו להסדר את הכנס הזה ומאוד עזרו לנו שהוא יהיה טוב. יש לנו את Red Hat, חברת התוכנה המובילה בעולם בפתרונות קוד פתוח, מוכרת מעל $2 מיליארד, במודל עסקי ייחודי שמתבסס על מודל הקוד הפתוח. Red Hat שולטת היום לא רק על שוק הלינוקס העולמי, אלא גם מרחיבה את סל המוצרים שלה לפתרונות ענן ופתרונות DevOps, Internet of Things, Middleware ומובייל. מרכז הפיתוח של Red Hat ברעננה מהווה עמוד תווך מרכזי בפיתוח פתרונות הענן, והוא גדל ומתרחב בהרחבה, ומי שמתעניין בזה יכול ללכת לדוכן שלהם לדבר איתם. סיגמביט, חברת בת חדשה של אלביט, של אליסרם בבית אלביט, מתמקדת בפיתוח מוצרים חדשניים בתחומי מודיעין וסייבר וביג דאטה, מפתחת פתרונות מחוץ לקופסה ונמצאת כאן בבאר שבע, מציעה סביבת עבודה של סטארט-אפ שפועל בתוך חברה גלובלית מובילה, דברו איתם גם כן, דוכן בחוץ. מלאנוקס, חברה דינמית וצעירה שנסחרת בנאסדאק, מספקת לעובדיה אפשרויות מגוונות להתפתחות וקידום, נמצאת בקדמת הטכנולוגיה ומוכרת לחברות הטכנולוגיה המובילות בעולם. מלאנוקס מספקת פתרונות כוללים לתקשורת שרתים מהירה, מרמת השבב ועד רמת התוכנה המנהלת את הרשת, ומפתחת שבבים, כרטיסי תקשורת ומתגים, 6 סניפים בארץ, יוקנעם, תל אביב, רעננה, קריית גת, באר שבע ותל חי, כ-2,500 עובדים ודוכן בחוץ. חברת סוזה, הפצת הלינוקס השנייה בעולם בגודלה, אבל הוותיקה ביותר מהמסחריות, מוכרת מהעבר, שינתה את פניה בשנים האחרונות, מתרכזת בסביבות עסקיות, ודומיננטית על שרתים גדולים. עובדת ביחד עם הקהילה, מספקת ללקוחות, סביבות קלאוד מבוססות אופן סטאק ומערכות ניהול כמו סוזה מנג'ר לניהול כמויות גדולות של מערכות לינוקס ועוד כל מיני דברים. ולשאלות לגבי סוזה אתם מוזמנים לפנות לדורון שנמצא פה, נכון? זה ניר? הם כנראה בחוץ. וסאטלוג'יק שהיא לא עוד חברת אינטרנט,
אד-טק או סייבר סקיוריטי, אלא פיתחה והוכיחה טכנולוגיות לתכנן, לייצר ולתפעל קונסטלציה גדולה מאוד של לוויינים חדשניים, כדי לספק תמונות ברזולוציה גבוהה ומידע ביתרון עלות של פי אלף על שחקנים מסורתיים, וגם מפתחת פלטפורמה חדשנית לניתוח הכמויות העצומות של המידע, ביג דאטה אמיתי ואינטרפרטציה אלגוריתמית של התמונות כדי לייצר תובנות עסקיות ללקוחות. סאטלוג'יק ממומנת היטב, הפעילות שלה זה בפאלו אלטו, בואנוס איירס ותל אביב, ולחפש את מפתחי פייתון בכירים, מי שמעוניין לפנה לאביב כאן. ובזה אני...